סימן שי"ט סעיף י'. הסעיף שלנו עוסק ביין או מים, האם מותר לסנן אותם במשמרת או בסודר. כמו שנלמד בעזרת השם, אם מדובר ביין או מים צלולים, מותר לסנן אותם בין במשמרת וודאי שבסודר. כיוון שהמים או היין הם צלולים. כאשר מדובר ביין או מים שהם אחורים, באופן שאי אפשר לשתות אותם, הדין הוא שאסור לסנן אותם לא רק במשמרת, אלא גם בסודר. הוא בורר את המים מתוך הפסולת שיש בהם. כאשר המים או היין אחורים במקצס, דהיינו, שאפשר לשתות אותם כמו שהם, אבל רוב העולם מקפיד שלא לשתות אותם אלא על ידי סינון, במשמרת אסור לסנן אותם, כי משמרת זה כלי שמיוחד לברירה, אבל בסודר מותר לסנן אותם. אגב, השולחן ערוך מכניס כאן גם את העניין של סינון של יין או מים בסודר, והוא אומר שיש בזה בעיה של ליבון. כאשר אדם מסנן מים בסודר, אז יש בזה בעיה של שריוסוי, זהו קיבוסוי, הוא שורה את הסודר בתוך המים, או שיש חשש של סחיטה, אלא אם כן מדובר ביין. יש אומרים שרק ביין אדום, ויש שאומרים שאפילו ביין לבן מותר. נקרא את דברי השולחן ערוך. יין או מים שהם צלולים, מותר לסננם במשמרת, ואף על פי שיש בו כסמין דקין, הועיל וראויים לשתות בלאו אורחי. מכיוון שהם ראויים לשתות בלאו אורחי, מותר להעביר ולסנן אותם, את היין או את המים הצלולים, בסודר ואפילו במשמרת. נקרא את דברי המשנה ברורה. כיוון, אומר המשנה ברורה בסעיף קטן למדלת, כיוון דבלב הסינון גם כן הם צלולים וראויים לשתות, לכן אין בזה משום בוירר. מה ההגדרה של צלולים? אומר המשנה ברורה, וצלולים מקרי כל שראוי לשתות כך בלי סינון לרוב בני אדם. אם רוב בני אדם שותים אותו כך בלי סינון, זה נחשב כמים או יין צלולים, מותר לסנן אותם אפילו בכלי שמיוחד לברירה, אפילו במשמרת. ויש מחמירים וסוברים שדווקא כשכולם יכולים לשתות כך, ואין מסננם, אלא כדי שיהיו צלולים ביותר, רק אז מותר לסנן את המים או את היין במשמרת, רק כשכולם שותים אותו כך, והסינון הוא רק לרב חדה מילסה. עכשיו, עובר השולחן ערוך לנושא צדדי שלא קשור להלכות בוירר, אבל בסודר מים אסור משום ליבון, ויין ושאר משקים מותר? דהיינו, אסור להעביר מים בסודר. המשנה ברורה מוסיף, אסור בסודר לסנן אפילו מים צלולים לגמרי. ומיירי בשאינו עומד לכך די, לבוא אחרי אבי כמשמרת. ולמה אסור? דשריוסוי זהו קיבוסוי, בסעיף קטן למד זין. כן, קוסבה בסיוסף, והמוגן אברום והגרומס, כי דלו אמרין לנו בו זה שריוסוי, זהו קיבוסוי, כיוון שאין עליו לכלוך. ועיקר טעם האיסור משום די יכול לבוא לידי ליבון, דיינו על ידי סחיטה. דיינו, גם מים צלולים לגמרי, אסור לסנן אותם בסודר, כי נמצא שהוא שורה את הסודר בתוך המים, או משום שמה יבוא לידי סחיטה. אלא אם כן, מדובר ביין או שאר משקים שמותר להעביר אותם בסודר. אומר המשנה ברורה, מידת התז משמע, דסובר דווקא יין אדום מותר, אבל ביין לבן אסור לסנן כמו מים? למה? כי שריוסוי זהו קיבוסוי, הוא שורה את הסודר ביין לבן. מה לי מים? מה לי יין לבן? אבל כאשר היין הוא יין אדום, ודאי שמותר. למה? מסביר המשנה ברורה בסעיף קטן למטה, זה לא שייך בשם היסחות, שאין הבגד מתכבס ומתלבן על ידם. ואפילו אם תמצא, לא אמר שגם על ידם מתלבן קצת, מכל מקום לא חיישין אלה סחיטה, דינו חושש לסחיטה, דינו יכול לנקותו מריחו וחזותו. ולצורך משקי הבלוע בו גם כן אין דרך לסוחתם, אז דהיינו, אסור להעביר מים בסודר, או משום שריוס או איזהו קיבוס, או יהיה משום שמה יבוא לידי סחיטה, מותר להעביר יין ושאר משקאות בסודר. ולמה? כיוון שהבגד לא מתנקה על ידי היין ושאר משקאות, וגם לסחיטה אין מה לחשוש, כי הוא לא יסחוט, כי הריח והמראה נשארים דבוקים בתוך הסודר, התז מחמיר ביין לבן.
וגם אין דרך לסחוט אותו בשביל מימר, אז לכן מותר. חוזר השולחון אורך ועוסק בהלכות ברירה. עד עכשיו למדנו שמים או יין סלולים, מותר לסנן אותם במשמרת, וכל שכן בסודר. אומר השולחון אורך, אבל אם הם אחורים, בין מים ובין יין, אסור לסננם. אומר המשנבו, אסור לסנן אותם בין במשמרת ובין בסודר. מסביר המשנבו בסיף קטן ממני קרא בפנים. בין במשמרת ובין בסודר, ומרי באחורים לגמרי, דלוי משתתי אוכי כלל, דאילו באחור קצת, ואפשר דמשתתי אוכי, אחרו בדעין שקבדי שלא לשתתו בלסינון. אין איסור רק במשמרת, אבל בסודרים, שאין דרך לסנן בו, מותר לסנן יין ושאר משקים. דהיינו, כאשר הם אחורים קצס, שרוב העולם שותים אותו כך, אז הדין הוא שבמשמרת אסור, בסודר מותר. אבל אם כל העולם לא שותה אותו כך, הדין הוא שבין במשמרת ובין בסודר אסור. יש כאן בביאור הלוכי, הוא אומר, מישהו איסטניס, ואי אפשר למשתי אוכי, איך שיש לו כסמין וכדומה, אפשר דאף דרו בדעין שלא יקבדי כלל, לא ימרינן בוט לו דייטה ולדידי אוסור, דהה ובוירר. מישהו איסטניס, אף על פי שרוב העולם שותים את המים כך, וכלפי רוב העולם המים הם מים צלולים, אבל מכיוון שהוא עצמו איסטניס והוא מקפיד שלא לשתות כך, אז כלפיו זה נחשב לבוירר. כלפיו זה נחשב לבוירר, כי הוא מקפיד על זה. הוא מקפיד לא לשתות מים ללא סינון. אז לכן כלפיו זה נחשב לבוירר. אז לכן אדם שמתקין מסננת בברזים, אם הוא מקפיד שלא לשתות כך, ללא מסננת, גם אם רוב העולם לא מקפידים על זה, כלפיו זה אסור. ממשיך השולחן אורך ואומר, ולהרמב״ם במשמרת אסור. הרמב״ם סובר שמשמרת בכל מקרה אסור, גם מים או יין סלולים מסביר המשנה ברורה, כי זה כמו עובדין דחויל. שלא יעשה כדרך שהוא עושה בכל, אומר המשנה ברורה. שלא יעשה כדרך שהוא עושה בכל. ככה אומר המשנה ברורה, שזה אתר מולדין הלוכה כדי או הלך, שכאשר המים או יין סלולים, מותר אפילו במשמרת. ולהרמב״ם במשמרת אסור. אומר השולחון אורך, ואפילו מים ויין סלולים. גם מדינו שאסור לפי הרמב״ם. במשמרת. ואפילו בסודרים לא יתירו אלא בצלולים, אבל לא באחורים. כך סובר הרמב״ם. אפילו באחורים קצת, הרמב״ם מחמיר בסודר. דהיינו, במשמרת בכלל אסור אפילו בצלולים לפי הרמב״ם. ובסודר, אפילו באחורים קצת, אומר המשתבור, אסור לפי דעת הרמב״ם. המשתבור אומר, בזה טוב לחוש לדברי הרמב״ם. שמה? שבאחורים קצת, לא לסנן אותם גם בסודר. ויין מגיעתו כל זמן שהוא תוסס, תורף חבית בשמריה ונותן לתוך הסודר. המשתבור מסביר שיין בגיעתו, מכיוון שכל היינות אז הם מעורבים בשמרים, אז לכן זה מוגדר כמו שרו בדעל ממשתתי אוכי, ומותר לסנן אותם. אני אקרא את דברי המשתבור, ויין מגיעתו פירוש, אז כל היינות אחורים, ושותים אותם בשמריהם, ואין כאן תיקון. אז לכן, מותר לתת אותם לתוך הסודר. לתוך הסודר מותר לתת אותם. זה לדעת הרמב״ם, ולדעה ראשונה אפילו במשמרת שורי. דהיינו, לפי הרמב״ם מותר לתוך הסודר, כיוון שזה מוגדר כמים או יין צלולים לגמרי. יין מגיעתו, אף על פי שזה מעורב בשמרים, מכיוון שבמצב הזה כולם שותים את היינות במצב הזה כך, כאשר זה מעורב בשמרים, אז זה מוגדר כיין צלול. ומותר לדידן אפילו בתוך משמרת, לפי הרמב"ם משמרת לעולם אסור כי זה עובדין דחויל, מותר רק בסודר. סעיף י"א, כשמסננים היין בסודר צריך להיזהר שלא יעשה גומה לקבל היין משום שינוי, שלא יעשה כדרך שהוא עושה בחויל, אומר המשתבור, אז לכן כשאדם מסנן יין בסודר, צריך שלא יעשה גומה בסודר, שלא יהיה עובדין דחויל. אבל מוסיף המשתבור, רק כאשר הוא מסנן משקה אחור, משקה אחור במקצס, אבל כאשר הוא מסנן משקה צלול לגמרי, אז הרי אפילו במשמרת מותר. אז מה נדרוש ממנו שבסודר יעשה שינוי? גם במשמרת מותר לו לסנן.